ברוכים הבאים למצגת על המרת יחידות. הבה נתחיל. אז אם נשאל או אם נאמר שנסענו במכונית הצהובה החמודה שלי, נסענו מרחק של 0.05 קילומטר. כן? 0.05 קילומטר. אם נסענו 0.05 קילומטר, אז כמה סנטימטרים נסענו? כמה סנטימטרים? לפני שנתחיל במתמטיקה, חשוב לדעת מה המשמעות של הקידומות הללו? סנטי, קילו. כדי לזכור ולשנן אפילו, כדאי לכתוב על פיסת נייר ולשים בצד. קילו? קילו זה 1,000. הקטו זה 100. דקה זה 10. אתם אולי מזהים את זה בדקטלון, קרב 10, אולימפיאדה, אני מאוד אוהב את זה. כמובן כאשר אין קידומת, הכוונה לאחד. אין קידומת, נכון? אין קידומת, משמעותה אחת. דצי שווה ל-0.1 או 1 חלקי 10. 1 חלקי 10. סנטי, שאנחנו גם מכירים, נכון? סנטימטר. שווה ל-0.01 או 1 חלקי 100, נכון? יש 100 סנטימטרים במטר. 1 מילי שווה ל-0.001, שזה 1 חלקי 1,000. אותו דבר כמו 1 חלקי 1,000 מילימטר. שווה לזכור את הקידומות הללו, כי הן יחזרו בעוד מילים לועזיות, כמו לדוגמה סנטיפד, שמשמעות שלו בעברית זה מרבה רגליים. זה סתם לידע כללי, אבל אנחנו נחזור לבעיה שלנו. אם יש לנו 0.05 קילומטר, כמה סנטימטרים יש לנו? בכל פעם שאנחנו עושים בעיה כזאת, זה אומר, אנחנו בעצם ממירים את המספר למטרים, כי זה מקל לנו מאוד. למעשה, בואו נקצר את זה לקילומטר, KM, נכתוב את זה כסנטימטר CM, אז יש לנו 0.05 קילומטר, ובכן, אם אנחנו רוצים להמיר את זה למטרים, האם זה יותר מ-0.05 מטר או פחות מ-0.05? ובכן, קילומטר הוא מרחק גדול מאוד, לכן במונחים של מטרים צריך להיות מספר הרבה יותר גדול. אנחנו יכולים להכפיל את זה ב-1,000 מטר, נכון? קילומטר, יש 1,000 מטר, אנחנו יכולים להכפיל את זה ב-1,000 מטר. 1 קילומטר שווה ל-1,000 מטר. לכן, מה נקבל? ובכן, 0.05 פעמים 1,000 שווה ל-50, נכון? פשוט כפלנו את 0.05 1,000 פעמים, וגם בהקשר של היחידות, יש לנו קילומטר כפול מטר על קילומטר. לכן, יחידת הקילומטר מתבטלת. כדאי להבין שניתן לצמצם יחידות בדיוק באותו אופן שבו אנחנו מצמצמים מספרים ומשתנים. כל עוד יש לך אותן יחידות במונה, ובמחנה ניתן לצמצם אותם, בהנחה שאנחנו לא מחברים יחידות, אלא כופלים אותם. לכן נצמצם את היחידות של הקילומטר, נקבל תשובה של 50 מטרים. תמיד כדאי לעשות בדיקת מציאות אחרי כל שלב. בדרך כלל כשאנחנו פותרים סוג כזה של שאלות, בודקים איזה יחידה אנחנו ממירים, לאיזה יחידה ובאיזה יחס. קילומטר זה 1,000 מטר, נכון? על מנת לא להתבלבל אם צריך לכפול או לחלק ב-1,000, צריך לשים לב באיזה כיוון ממירים. לדוגמה, מקילומטר למטר, אז קילומטר שווה ל-1,000 מטר, נכון? לכן נכפיל פי 1,000, נקבל מספר גדול יותר. לכן לקחנו את המספר 0.05 והכפלנו ב-1,000 כדי לקבל 50. נחזור לבעיה שלנו, ראינו ש-0.05 קילומטר שווה ל-50 מטר. אבל עדיין לא סיימנו. עכשיו אנחנו צריכים להמיר את המטרים לסנטימטרים. ובכן, אנחנו עושים את אותו הדבר. במה נכפול את ה-50? מה היחס בין מטרים לסנטימטרים? אם נעזר בתרשים שציירנו, היחס הוא 100, נכון? האם אנחנו צריכים עכשיו לכפול או לחלק ב-100? נחשוב הרגע. כמה פעם אנחנו עוברים מיחידה גדולה יותר ליחידה קטנה יותר, לכן יהיה לנו הרבה יותר מאותן יחידות קטנות. לכן נכפיל 100 סנטימטרים שווים למטר, נכון? אוקיי.
אם 100 סנטימטר שווים למטר, זה הגיוני, כי יש לה 100 סנטימטר במטר, לכן 50 מטר כפול 100 שווה ל... 50 כפול 100 זה 5,000, יחידות המטרים מתבטלות, ומה יצא לנו? מה יצא, מה יצא? טאפ טיפ טופ, נשארנו עם 5,000 סנטימטר. אז מה שיש לנו כאן הוא קילומטר, שהוא 0.05 קילומטר, שווה ל... 5,000 סנטימטר. אבל נעשה עוד בעיה. כמה שיותר דוגמאות. תמיד תנסו לדמיין גרפית את קנה המידה שלנו, אחרת זה מאוד מבלבל. האם כדאי להכפיל או לחלק? האם זה גדול יותר, קטן יותר? לדוגמה, אם יש לנו 422 דציגרם, גרם זה יחידה של מסה, כן? זה יחידה קטנה מאוד. גרם אחד זה למעשה יחידה קטנה, כנראה בשיטה המטרית שקלו זהב במונחים של גרם. לא נכנס לזה עכשיו, אנחנו רוצים להמיר את הדציגרם למיליגרם. את הדציגרם למיליגרם. אז לפני שאנחנו מתחילים את הבעיה, נבדוק את עצמנו שוב. האם אנחנו עוברים מיחידה גדולה יותר לקטנה, או להפך? ובכן, דציגרם זה עשירית מגרם. אם רשמתם קודם, אתם זוכרים? דציגרם זה עשירית גרם, ואנחנו אומרים למילי שהם 1 חלקי 1,000 גרם. נכון? מיליגרם, מילימטר. יש לנו שני דרכים לפתור. אחת היא להמיר לגרם ואז להמיר שוב. לפעמים זה מקל את הבעיה, כמו בבעיה הקודמת. או פשוט נבדוק כמה מיליגרם שווים לדציגרם. נבחין די בקלות שמיליגרם קטן פי 100 מדציגרם. כדי לעבור מ-1 חלקי 10 ל-1 חלקי 1,000 צריך להקטין פי 100. אז פשוט נוכל לומר ש-422 דציגרם. 422 דציגרם. 422 דציגרם. פי 100 שווה לכמה מיליגרם? יש לנו 422 פי 100. היחידות הצטמצמו. נכון? יש לנו דציגרם ודציגרם. ומה נקבל? נקבל 422 כפול 100 שווה ל-42,200 מיליגרם. פתרנו. 42,200 מיליגרם. דרך שנייה שיכולנו לפתור, כמו בבעיה הקודמת, יכולנו להמיר את 422 דציגרם לגרמים. נכון? ובכן, 422 דציגרם הם... דציגרם הם לא יחידה כה פופולרית אגב. זה... כמה דציגרם יש בגרם? אם אנו ממירים לגרם, יהיה לנו יותר מ... או פחות מ-422 דציגרם. כמה 1 דציגרם יש בגרם? כמה דציגרם יש בגרם? מעניין. ובכן, 1 דציגרם שווה ל... רגע. סליחה. 1 גרם שווה לכמה דציגרם? 1 גרם שווה ל-10 דציגרם. זה גם הרבה יותר הגיוני, כי אנחנו רוצים שיהיה לנו דציגרם גם במונה וגם במחנה, כדי לצמצם. לכן אם נבטל את הדציגרם, אז 422 דציגרם חלקי 10 שווים ל-42.2 גרם. עכשיו נמיר מגרם למיליגרם. אנו יודעים ש-1 גרם שווה ל-1,000 מיליגרם. ישנם 1,000 מיליגרמים בגרם אחד. נכון? מילי זה 1 חלקי 1,000. יחידת הגרם מתבטלת, נשארנו עם 42,200 מיליגרם. זה נכון? כן, 42.2 כפול 1,000 שווה ל-42,200. יש כבוד שלא התבלבלתם, חשוב תמיד לדמיין את המראה הגרפית כדי להחליט אם נקבל מספר גדול או קטן יותר מאשר המספר המקורי. וזהו להפעם. מוכנים תרגיל לבד, לא כן? יאללה, תהנו.